רוני לוי מבצע שלושה שינויים בהרכב של חיפה בהשוואה להרכב שפתח במשחק ההפסד במחזור הקודם מול מכבי פתח תקווה. צהובים שחקני מכבי תל אביב פותחים במשחק. שטרית על רוסו, חדד בא לעזור, רנטו, לכדור הזה בחוץ, הזדמנות טובה לחיפה עם הבעיטה הזו של חמד. אבי נימני, כמנה, שוב נימני, רואה את חדד, רואה גם את השאר, אבל הכדור הולך החוצה. הקבעה של משומר, בוקולי, רוצה לבעוט, ויבריץ' סוגר היטב. רוסו משאיר את הכדור הזה למשומר, הכדור מטייל אבל אין מי שישלח אותו פנימה. מסילה לה עם כדור החוץ כאשר חמד רנטו בתוך הרחבה של הצהובים. רוסו, פאוליניו, איזה שער! פאוליניו קוראים לו, לברזילאי הקטן הזה ששולח טיל אדיר לרשת של מכבי תל אביב. מכבי תל אביב 0 חיפה 1. הירוקים שמחים וצוהלים, ורוני לוי בשעה טובה רואה כדור ראשון ברשת של היריבה העונה, וזה קורה כאן בבלומפילד מול מכבי תל אביב. רוסו מאתר את פאוליניו הפנוי, וזה מתלבש לו ועוד איך מתלבש לו. שער יפה יפה. כן, יש לו משחק טוב, אבל בסופו של דבר רוני חייב לוותר על אחד הזרים שלו. כמנה נוקפת קיינן, דוידוביץ' מוריד את זה מהראש של נימני. מהלך טוב מאוד של כמנן את נימני, כמנן עם ההגבהה, נימני עם התנועה, אבל יציאה טובה מאוד של דוידוביץ'. בוקולי מוריד יפה את הכדור הזה, עובר את ייני, קטן איתו, ובוקולי רואה אותו, וזו ההזדמנות של קטן, וזה הולך פנימה! איזה שער נהדר! ומי מבקיע? יניב קטן, שהוא דח הערב מהרכב הפותח על ידי רוני לוי, נכנס רק לפני דקות אחדות ורץ לחגוג עם הקהל הירוק. שער מצוין! ותראו את הכדור שהוא מקבל מבוקולי, פנוי לגמרי, בום, לפינה, מכבי חיפה 2, מכבי תל אביב 0. בעצם מכבי תל אביב משחקת עכשיו עם שלושה שחקנים בקו הקדמי, עומרי רון, עזרן וכמנן, כאשר היא בפיגור של שני שערים, וזהו בוקולי. לפאוליניו, מול יפרח, קטן, הנה השלישי! מכבי חיפה 3, מכבי תל אביב 0, השני של יניב קטן, עכשיו הבישול היה של פאוליניו, מבקיע השער הראשון הערב. איזו חגיגה של מכבי חיפה הערב כאן בבלומפילד על חשבונה של מכבי תל אביב. מסיללה למליקסון, אין נבדל, מליקסון, למה אתה לא מוסר לקטן? למה? פאוליניו, רוסו, והנה שריקת הסיום, ניצחון ראשון העונה של מכבי חיפה.